נגב היה על אחד המחבלים על הכתפיים, הוא כל הזמן רק צרח שהוא רוצה לרדת. אשל היה עליי. ואז אנחנו מגיעים ממש כבר על עזה, אני רואה את הבתים, והם אומרים לי, הם עושים לי ככה עם היד, מורידים את אשל, והם פשוט הולכים לכיוון עזה, ואני נשארת עם שני הילדים, ואני מבינה שעכשיו אנחנו משוחררים. ואז התחלתי לחזור חזרה הביתה. לבד, ברגל, עם שני ילדים של השכנה שלך. לבד ברגל, עם שני ילדים. הם הלבישו אותי. שבעצם את בתוך עזה. כשהם הוציאו אותי, כן, אנחנו כבר אחרי הגדר של המערכת, אנחנו כבר לקראת עזה. הבתים שבעזה מולי. כשהם הוציאו אותי מהממ"ד, הם הלבישו אותי בשלוש חצאיות כדי שאני אהיה צנועה. ואז אנחנו מגיעים לגבול, ואני רואה עוד חוליה של מחבלים. הם ראו אותי, לקחתי את הילדים, הסתתרנו מאחורי גבעה של חול. הם לא פגעו בנו והם המשיכו לעזה. והמשכנו ללכת, האמנתי שנגיע, פשוט האמנתי שנגיע, הם חייבים לחזור הביתה.